אנחנו מודים היום להשם על זה שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ הקדושה, לירושלים עיר הקודש, מזכה אותנו לצמוח ולעלות ולרכז לפה את כל עם ישראל. הזוהר הקדוש אומר שתהליך גאולתם של ישראל מתחיל מתחילת האלף השישי. כל 60 שנה הוא שולח לנו תזכורת. בשנת תף קוף, לפני 280 שנה, עולה אור החיים הקדוש לארץ ישראל. זה נקרא עלות השחר של היום השישי. שנת תף קוף נון, אומר החתם סופר, זה כבר הנצח חמה של היום השישי. עוד יותר התחזקות של יהודים שעולים לארץ ישראל. בשנת תף רש, אומר הזוהר, כל התור נשמע בארצנו. מתחילים יהודים לצאת מחוץ לחומות ירושלים, עוד יותר התחזקות של התיישבות בארץ ישראל. וככה לפני 100 שנה, 101 שנה, אומות העולם מכירות בארץ ישראל, ששייך לעם ישראל. 51 מדינות מודות שעם ישראל בארץ ישראל. ולפני 73 שנה השתחררנו משעבוד מלכויות, וברוך השם אנחנו פה, ובעוד 10 שנים ובעוד 20 שנה יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, ויאמרו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אנחנו בתהליך, אנחנו באמצע התהליך, מודים לקדוש ברוך הוא על כל שלב ושלב, ומתפללים שהקדוש ברוך הוא יביא אותנו לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.